כל הזמן אומרים פה, אין פה צעירים, אין פה צעירים, יש פה... יש פה מלא צעירים. טונות של צעירים, זה מדהים. כל הכבוד, כל הכבוד. יש עתיד לשמאל. קודם כל, הכיבוש הוא לא מוסרי, והוא צריך להסתיים. נקודה. ההתנחלויות, לא רק שהן לא מוסריות, הן גם לא חוקיות, והן לא יקבלו את ההגנה של השמאל לעולם. נקודה. ממשלת ישראל לא רוצה שלום ולא רוצה להקים מדינה פלסטינית ולא רוצה לשלם את מחיר השלום שהוא מחיר בפשרה טריטוריאלית. אני משתדלת בעבודה שלי מעקב התנחלויות, אני אוהבת לקרוא לזה משמר שתי המדינות. אנחנו צריכים להילחם שלפחות היום לא נהרוס במו ידינו את הסיכוי לשתי מדינות, ולכן אנחנו חייבים להפסיק לבנות בהתנחלויות. כל עוד המנהיגי השמאל הישראלי, ועוד פעם, אפשר להרוס את זה בכל מיני צורות, אפשר להרוס את זה דרך הפחד ודרך התקווה, הפסיקו לדבר על זה, הם רואים במגע עם אבו מאזן כמעט דבר בלתי לגיטימי, כדבר שיפגע בהם, בניסיון שלהם למצב את עצמם במרכז, אז אין להם באמת שום בשורה לעם שלהם. אפשר לקבל החלטות של מלחמה ושל אפליה בלי האוכלוסייה הערבית. אי אפשר להגיע לשלום, שוויון, דמוקרטיה, בלי המשקל הכמותי והאיכותי של האוכלוסייה הערבית. וכן, יש לנו חשבון נפש מאוד עמוק לדבר על גזענות, לדבר על הדרת מזרחים, לדבר על המתאם בין המצב הסוציו-אקונומי לבין אשכנזיות ומזרחיות. כן, הגיע הזמן כבר, הגיע הזמן, חברים. אני מציע קודם כל לכבד את הלאומיות ואת הדתיות של כולנו, של האנשים שלא דומים לנו, להבין שזה לאו דווקא מכשול. אחרי זה אני מציע ללמוד את זה ולהתחיל להשתמש בכלים האלה, הכלים הלאומיים והכלים הדתיים, כדי לבצר ולחזק ולהעצים את זכויות האדם ואת המטרות שאנחנו נלחמים בשבילהם. ותפקידה של החברה האזרחית וארגוני החברה האזרחית ובני אדם, אזרחים ישראלים, היא להשפיע על המציאות. הפוליטיקאים בהרבה מאוד מובנים, כולל בימין, הם בובות של דעת הקהל הישראלית. ודעת הקהל הישראלית היא כלי לא פחות חזק מהפתק בקלפי על מנת להשפיע על מה שקורה. קבוצות, ארגונים בחברה האזרחית, גופים פלורליסטיים, שיחדרו למערכת החינוך, שישנו את השיח ושיתוף פעולה איתנו כדי לייצר כאן תפיסת עולם אחרת שמדברת על שיתוף פעולה יהודי-ערבי, שוויון, דמוקרטיה, סוציאל-דמוקרטיה, אלה הם לא מילים גסות וצריך להנחיל אותם בלב החברה הישראלית. תודה. בקרב יהדות ארצות הברית יש בהחלט תמיכה גורפת של 80% בפתרון של שתי מדינות לשני עמים, וכשהם רואים שממשלת ישראל באופן מאוד מאוד ברור לא מקדמת את הדבר הזה, ושראש ממשלת ישראל אומר לפני הבחירות שלא תהיה מדינה פלסטינית, זה מה שמרחיק אותם. אל תשכחו אף פעם, הכיבוש הוא לא עניין פנימי ישראלי. לא רק שהוא לא עניין פנימי ישראלי, יש לא רק לגיטימציה לקהילה הבינלאומית להיות מעורבת בו, יש חובה על הקהילה הבינלאומית להיות מעורבת כדי להביא לפתרון שלו.